שלום לכם, זה איתן. היום אני רוצה לעשות משהו שונה, אני רוצה לעשות סקירה, וזה סקירה על סכין דגם אייקוני שעשה קצת שינוי בעולם של תחום הסכין, לפחות בכל מה שקשור לסכיני לחימה. אני רוצה לדבר על הדווין דיטר, Masters of Defense, מרק 1, סימן 1. קצת ניתן לכם רקע. קודם כל, זה הקופסה שזה הגיע איתה, ככה, MOD, Masters of Defense. זה הגיע ככה, וככה, מינט. מיוצר בארצות הברית. דרך אגב, לא דרך אגב, זה חשוב. מי שייצר את הסכינים האלה זה היה מיקרוטק. לאחר מכן החברה נמכרה לבלקוק, אבל נגיע לזה קצת, רצתי קדימה. בואו נתחיל, מה זה Masters of Defense ולמה זה נתחיל. Masters of Defense זה חברה אמריקאית שהוקמה ב-1999 על ידי בחור בשם ג'ים ריי. נראה לו לפני זה הוא רוצה לעשות. הרעיון היה סכינים טקטיות לעם האמריקני, להמונים, שמי שעומד מאחורי העיצוב זה לא יצרני סכינים, אלא זה אומני לחימה. אז הוא לקח שמות מפורסמים, כמו מייקל ג'ניץ', דווין דיטר, דווין דיטר הצטרף מוכר יותר, אבל עוד איזה כמה מסד היו וכו', שהם היו שמות חמים, והוא אמר להם, תעצבו לי סכינים, נעשה סדרה, נמכור, ואנחנו נעשה את זה הכי טוב שיש. אז הוא הלך לחברת מיקרוטק, והם ייצרו לו את הסכינים. חברת מיקרוטק זו חברה מאוד רצינית, גדולה, נחשבת. אפשר לזהות גם את ה-DNA של הסוקומולית, ככה מישהו מחברי קבוצת וואטסאפ שאני מחבר בה, אבל נגיע לזה אחר כך. אז בגדול, כמה נתונים טכניים על הסכין הזאת. זו סכין שהיא יועדה ללחימה, ואחר כך לשימוש כללי. אז אורך הכולל שלה זה 24 סנטימטר, עליו 94 מילימטר, בערך עובי של 4 מילימטר, טיפה יותר, עליו מפלדת 154 CM, לא 154 CPM CM, אלא 154 CM. זה יוצר בערך בתחילת שנת ה-2000. הידית עצמה מאלומיניום גוש אחד חרוט, הנעילה היא נעילת כפתור, שיש לי נצרה, שהנצרה אין לה משמעות שהסכין סגורה, יש לה רק משמעות שהסכין פתוחה, וזה סוגר, וזה לא זז לשום מקום. אני לא יכול לסגור, אני רוצה לסגור, אני צריך לסגור את הכפתור. רגע, יש לי פה בעיה עם התאורה. שנייה מהרפלקציה של האור, שנייה מסדר את זה. עכשיו רואים יותר טוב. יש לי פה חותך רצועות, יש לי פה שובר חלונות. השובר חלונות הזה יכול לשמש גם שאת הסכין תופסים ככה, לתקוע למישהו בפנים, לא כיף בכלל, מאוד כואב, גם בצד השני. כמו שאמרתי, חותך רצועות מאוד יפה. קליפ נסיעה רק טיפ-אפ עם שמאלי או ימני, אי אפשר להפוך את הסכין. יש לי פה מדבקות כאלה של חומר מאוד מאוד גריפי. יש לי פה ג'ימפינג וג'ימפינג, עליו הוא בתצורת ספיר פוינט אגרסיבי, והוא מושחז ממש טוב, מבריק. רק הגריינד קצת נמוך לפי דעתי, ואולי הייתי עושה אותו קצת יותר גבוה. חלק מהגרסאות מגיעות עם הגב מושחז, הסכינים האלה גם סופקו לכוחות מיוחדים. מי שייצב את הדגם הזה זה דווין דיטר, שהוא היה מדריך, הוא עדיין מדריך, של אומניות לחימה עם סכין וזה, לכוחות מיוחדים בארצות הברית. לקחו אותו, תעצב את הסכין שפי דעתך תהיה הכי. עכשיו, הוא הלך על קונספט של סכין לחימה. מה זה סכין לחימה? אני אסביר. יש לנו למשל, בואו נעשה השוואת גודל רגע, שנבין את הגודל, זה ליד סטריידר SMF. זה ליד סבנזה. אתם רואים שהסכין הזאת היא מסיבית. זה ליד קולד סטיל קוד 4. זה ליד פרמיליטרי 2. אז כמו שאתם רואים, הסכין הזאת היא מסיבית. היא גדולה יותר מסטריידר SMF. המשקל שלה, דרך אגב, הוא 220 גרם. פחות מ-220. בסדר? אז איפה הייתי? דווין דיטר ומה זה סכין לחימה? הסכין לחימה, הרעיון שלה זה להיות סכין שכשמאי מיועדת ללחימה ופחות לחתוך חבלים, יותר לחתוך מה שנקרא להגן על עצמך או לתקוף אנשים או חיות בטבע. עכשיו, מניסיוננו אמר, בישראל אנחנו יודעים שסכין מטבח היא קטלנית, יש לה אורך, היא מסוכנת, הסכין הזאת שלפיה אחלה סכין לחימה. אז מה הופך את זה שונה? עכשיו זה הייעוד שלה והעיצוב שלה שעוזר לה בייעוד. אסביר. אם נניח יש לי בצד אחד את הסכין הזאת, הסכין הזאת היא סכין של ג'ים ריי, שהיא דגם שנקרא פקל, שזה סכין לחימה שאמורים להחזיק אותה ככה, אך ורק לאחיזה הפוכה. שימו לב, גם הנעילה היא ייחודית, פותחים, וזה נועד מה שנקרא להחזיק אותה ברוורס גריפ,
רק ללחימה. זאת אומרת, אתם יכולים לקחת ולחתוך איתה חבל או משהו, כן, אבל זה סכין שנועדה ללחימה. אז נשים אותה בצד הזה של הסקאלה, בסדר? סכיני הלחימה. ואז יש לנו מהצד השני סכין כזו, שזה סכין שהיא סניפ ג'וינט, דאבל דיטנט, סליחה, לא ננעלת, חמודה, נועדה לשימוש כללי, כל מיני דברים, משימות, עזרי, לעזור, נשים אותה בסקאלה פה, בסדר? אז אם הסטריידר SMF נניח נמצאת פה באמצע, אז CQD מרק 1 נמצאת פה קרוב יותר ללחימה היהודי, זאת אומרת, עשו אותה נטו, לא נטו, עשו אותה בעיקר ללחימה, ואחר כך לדברים, זאת אומרת, שזה יוכל לשמש את האיש לדברים נוספים. יש לה, כמובן, את השובר חלונות, כמו שאמרתי, חותך הרצועות, אבל רוב הייצור והזה הוא מוקדש ללחימה, אני אראה לכם. יש לנו פה לאו, שכמו שאמרתי, הוא מאוד אגרסיבי, עם ספיר פוינט שמגיע לפעמים מושחז פה. יש לנו פה נעילת כפתור שנועדה להימנע מסגירה, עם נצרה, מאוד חזקה. יש לנו פה ג'ימפינג עם שמורה שהיא חלק מהעיצוב של הידית, שזה נועד לשמור עליי, והידית היא מאוד מאוד גדולה, שזה ידית שנועדה גם לידיים עם כפפות וכדומה, שנוכל להחזיק בצורה בטוחה, והורידו גם משקל. עכשיו, לא רק זה, הם שמו פה שמורה נוספת, כן, שזה לאחיזות נוספות. אני לא מומחה, אני לא מבין, אני לא יודע באומניות לחימה וסכינים. אני פשוט נשאר על אמירות של גדולים ממני, שזה נועד גם לסייע באחיזות או תפיסות שונות. אתם לא תראו את זה על סכינים, זה בכלל דבר שהוא לא ב-DNA של סכינים מתקפלות, לשים איזה אלמנט שיצא לי מפה, כי זה פשוט לא נוח, אבל הבן אדם אמר, אני מוכן להקריב את הנוחות הזאת, כי אני רוצה שזה יהיה כלי לחימה יותר טוב, ופחות כלי, אני יודע, שימוש או מה שזה לא יהיה ל... הכנת ארוחת צהריים, פתיחת קופסאות שימורים ולא יודע, גילוף ביער. למעשה זה לא בנוי כל כך לגילוף ביער או משהו כזה, שכן הגריינד הוא מתחיל בחלק די נמוך. זה לא סכין כל כך נוחה לעבודות יוטיליטי, סתם שתכירו. אז זה בגדול מה שעומד מאחורי זה. עכשיו, החברה הזאת היא נמכרה, שהסכין הזאת יצא, רגע, אני הולך, בתחילת שנות ה-2000, משהו כזה, היא עלתה $270, ואמרו, זה יקר, שווה, לא שווה, והיא הייתה אמורה להיות הסכין לחימה הכי מתקדמת שיש. Okay, זאת אומרת, קחו עכשיו כלי, זה לוקח, מה שקראת, הסטריידר SMF, שהוא נראה די פשוט, נוסיף לו כל מיני פיצ'רים, אחיזה יותר נוחה, דברים כאלה, תחזוקה, וייצור של מייקרוטק, שזה בכלל חתיכת בונוס. עכשיו, בשנת 2004, או משהו כזה, החברה נמכרה, MOD, לבלקוק. בלקוק אמרו, אנחנו נעשה ליין זול יותר. זאת אומרת, אנחנו ניקח את הסכינים, נעשה אותם זולות. ואז הם העבירו ייצור לטיואן, כל מיני מקומות, ודי הרגו את המותג. אתם יכולים לראות מבחן של וי נינול, שהוא בחור ישראלי, ממוצא מזרח אירופאי, שעושה כל מיני מבחנים. אז הוא לקח דגם של בלקוק, שני דגמים של בלקוק, ודגם של Masters of Defense. זה פשוט קרא להם את הצורה, ואחרי זה פתח. הוא פירק אותם כדי לראות מה הנזק. אני לא אעלה אתכם, אבל אני אגיד לכם שה-Masters of Defense נשארה פונקציונלית, האחרות התפרקו, הנעילה שלהם נמעכה, בחלק מהם החלקים זה פשוט בדיחה ידית מפלסטיק עם אינסרטים של פלדה, אבל כאילו פלסטיק, הרבה פלסטיק בחוץ, והאינסרטים דקים כאלה, והניצרה מפלסטיק, זה היה פשוט גוחך. פה זה מפלדה, פלדה מחוסמת, פה פלדה. זאת אומרת, זה לא, רואים שיש הרבה הבדלים. זאת אומרת, אין פה בכלל מה להשוות. הסכינים האלה היום הם פריט הספנות מבוקש, במצב מינט סביב ה-1,700 שקל, משהו כזה, אפשר למכורות באיבי לפני משלוח וזה, מחיר יקר, אפשר למצוא במצב פחות טוב, או הרבה פחות טוב, $300-$200 של המארק 1, ואני מדבר על MOD, כן? הדגם בלקוק אפשר למצוא היום גם במחיר של $70 או משהו כזה, עם חשקה נפשכם בדגם פשוט יותר, לא על אחריותי, גם לא הייתי משקיע בדגם פשוט יותר. הסיבה שלקחתי את הסכין הזאת, כי זה סכין איקונית שמאוד נחשבת, וחברה איקונית, והיא באמת עשתה עבודה טובה, וזו דוגמה לחברה שפשוט עשתה איזה טעות,
יכול להיות שהם הפסידו כסף, אני לא יודע, אבל המוצרים כלם עד היום נחשבים ונחשקים גם כאקט אספני וגם כלא. עכשיו, דיברנו קודם על מייקרוטק וסוקומילית, אז תשימו לב שיש פה אלמנטים שקצת מזכירים את הסוקומילית, חומרים וזה, טוב כי זה מייקרוטק, אבל יש דגם של Master of Defense שנקרא Tempest, שעשה אותו, נראה לי, ייצב אותו מייקל ג'ניץ', מי שייצב את היוג'מבו וזה, הוא, של ספאטקו, הוא מאוד מזכיר את המייקרוטק, ולדעתי הוא הדגם המוקדם שממנו פיתחו את המייקרוטק. בכל מקרה, זאת הייתה הסקירה על ה-CQD מרק 1, קצת רקע היסטורי, קצת להבין מה ההייפ סביב הסכין הזאת, מה ההתלהבות שלי, אז רציתי ככה לחלוק איתכם. וזהו, אז יאללה, שיהיה לכם אחלה יום. ביי ביי.